הקלטתי את אם אתה רוצה להיות מלך, של דנה ברגר. אם אתה רוצה להיות מלך, שיר מעולה, וזה סצנה שבתיה כועסת על דודו מאוד, אז היא צורחת את השיר הזה כזה רוק אנד רול, אז זה מה זה מקסים, באמת, יש רגעים שפשוט את השירים מבטאים יותר את המצב. אחד זה Forever Young. הוא לגמרי בפלייס של דודו גילמן, אני עוד מבינה על מה אני מתכוון. והוא גם של שיר שאני מאוד אוהב, ו-Forever. בסוף הכל חולף של עומר אדם. טוב, כי אחד זה עומר אדם, ברור. הלב שלי נשבר מאחד שכל כך אהבתי. זה שיר נורא מרגש, והיה לי כיף גם להקדיש אותה ליולי. ושרתי את זה מהלב וביצעתי את זה מהלב, ואני מקווה שגם כולם ירבו. אני אוהב את אלף קבעים. קודם כל זה שיר מגניב, בלי שום קשר. זה שיר כיפי, לעשות ביחד וכאילו לנגן אותו, כי יש לו גם קצב כזה מגניב. זה היה איזה נאמבר מאוד מרגש בדרך הביתה. בדרך הביתה את אומרת, בסוף עוד יהיה לנו טוב. שאלנו להורים שלנו כשהם על סף כזה איש עברות, ובכללי, כאילו, אני חושבת שאורי עושה עבודה ממש חשובה. הוא כזה חושף בפני ילדים שירים שאת כבר לא כל כך נתקלת בהם. קודם כל, השיר שאני הכי אוהבת בסדרה זה שיר שלי, בירן כתב, את Forever. לנצח. אין, אין, שיר מושלם. ושל דאפי וספייס, אני הכי אוהבת את דאבל דאב. עכשיו זה באינפלקציה, דאבל דאב, אז תקשיב באפליקציה, דאבל דאב. דאבל דאב, דאבל דאב. מאבד את כוח משיכה, אבל לא אליך. אני לא רואה שהוא חייב לפתח את זה לשיר לעונה הבאה. אני חושבת שהרבה שחקניות יכולות לדבר על זה שיש להם דואט עם ליבירן. ולי יש. תן לי יד, כדי שלא אפחד בדרך. שיר שאלי מוהר שר לבת שלו. אני חייבת להגיד לך שכאילו, תחושת כזה ליבי וליאן הם צעירים ממני. ואני בכלל מרגישה שהם כמו ההורים שלי.